כבר 4 חודשים שאני שומר שבת ומתחזק. שבת, תפילות, ציצית, תפילין, שמירת הברית, לימוד תורה יומי ועוד. הרגשתי שעם הזמן שעובר, אני לוקח על עצמי עוד ועוד. ומשום מה לא מרגיש כבדות, מסע, אלא דבר טבעי שמתעצם לו לאט לאט. כמו תינוק שלומד להגיד חצאי משפטים, להיגמל ממוצץ, מטיטול, ומתחיל ללכת בכוחות עצמו. באותם ימים עדיין גרתי בתל אביב, באותה שכונה. באיזשהו מקום אהבתי את הדיסוננס בין מה שאני עובר למקום שאני גר בו. זה אפילו העצים לי את התחושות, את ההרגשה שאני בוחר אחרת. עם העזרה של השם כמובן, בלעדיו השינוי הזה לא היה קורה. בשבתות הייתי מסתובב בשכונה, לבוש בגדי שבת, הציציות בחוץ, עם חיוך ענק על הפנים. הייתי תופס חזק חזק בציציות, כמו תופס בכל התורה כולה. לא רציתי לעזוב. אני זוכר שהייתי רואה ברים פתוחים, אנשים שותים וצוחקים. זה היה לי קשה. פתאום ראיתי הכל בעיניים אחרות. לא שיפוטיות, חס ושלום. תמיד אזכור מאיפה באתי. אבל היה בי עצב קל. איך הם לא רואים? איך אתם לא רואים ששבת היום ושיש בורא לעולם? הרגשתי אהבה עצומה לאותם אנשים שלא הכרתי, רק מהיותם יהודים יקרים. התפללתי עליהם שיפתחו להם העיניים, כמו שלי נפתחו. באותם שבועות הייתי מתארח מדי פעם בשבתות אצל בדודה שלי היקרה. לבדודה שלי יש סיפור מדהים בפני עצמו שבסופו היא חזרה בתשובה. בעבר, לפני התשובה, היא התחתנה עם בחיר ליבה. זוג מהמם ביופיו. חודשיים אחרי החתונה המושלמת, הודיעו לכל בני המשפחה שהוא נפטר. הוא עבד בזיפות גגות, ובמהלך העבודה נפל מקומה רביעית והזפת אחריו. זפת רותחת שהשלימה את העבודה והעבירה אותו לעולם הבא. זה היה לא נתפס. אחרי שבועיים, בדודה שלי גילתה שהיא בהיריון ממנו. היא כמובן הביאה את הילדה לעולם. בשנת האבל, היא שמרה שבת. אחרי שנה זה לא המשיך, אבל אז היא אמרה לדוד שלנו, אם השם אוהב אותי, הוא ישלח לי מישהו שומר שבת. אני לבד לא מסוגלת. ובאמת היא פגשה אותו. בעלה נוכחי, בעל שומר שבת. ונחשו מה? הוא היה בחתונה שלה. כן, כן. הוא היה אחד החברים של האח של החתן. הוא הגיע לנחם אותה ואת המשפחה ועזר בהכל. לאט לאט הם הכירו אחד את השנייה והתפתח ביניהם קשר. היום הם נשואים פלוס 5 ועם תהליך תשובה מדהים. מעורר השראה. היא כמובן התרגשה בטירוף כששמע שאני בתהליך תשובה, והם ירחו אותי לשבתות מדי פעם. באחת השבתות היא שאלה אותי אם לא קשה לי לגור בתל אביב. אמרתי לה שלהפך, שאני פורח שם רוחנית ושכרגע אני לא ממהר לעשות צעדים גדולים, כמו לעבור למקום אחר. פתאום היא שאלה אותי שאלה קטנה שעליה לא חשבתי. ומה עם מסעדות, בתי קפה? אתה לא אוכל? אמרתי לה ברור שכן. לא תמיד היה לי זמן לבשל, ואין כמו טייק-אווי חם וטעים. וגלידה. הייתה שם גלידריה? עם הגלידה הכי טעימה שאכלתי בחיי. ורגע, הם לא פותחים בשבת? היא שאלה. הם כן, למה? יש עם זה בעיה? אני לא אוכל שם בשבת, רק ביום חול. היא חריכה אליי. לא ממקום מתנשא חס וחלילה, אלא זה הייתה שאני בהתחלה של התשובה. מאמין שהיא נזכרה גם בהתחלה שלה. היא אמרה לי ברוגע. תאר לך שאתה הולך ברחוב, ואתה רואה שני אנשים מביאים מכות לאבא שלך. אתה תתערב? ברור, מה זה? זה אבא שלי. עכשיו תאר לך שבמקום להתערב ולהפריד, אתה מצטרף אליהם ומחטיף מכות לאבא שלך. הבנתי לאן היא חותרת. הבעלים של אותם בתי עסק שפותחים בשבת, מבחינתם יום שבת, הוא כמו כל יום אחר בשבוע. אם הם מחליטים להשאיר את העסק פתוח בשבת, הם כאומרים שהם לא מאמינים שהשם שבת ביום השביעי מכל מלאכה, אחרת הם גם היו שופטים, כי ככה השם ציווה. ולא רק זה, אלא בזה שהם פותחים בשבת, הם גם מכשילים יהודים אחרים. לא חשבתי על זה ככה, פתאום כעסתי. בזה שאני ממשיך לקנות שם, אפילו אם זה ביום חול, זה כאילו אני נותן יד לזה. זה הגיוני? כאילו אני מצטרף לאותם שני אנשים ונותן חס ושלום כמה צ'פחות לאבא שלי. הגלידה הסופר טעימה שווה את זה? לא חושב. הרהרתי בדברים והרגשתי עמוק פנימה שזו קבלה שאני מקבל על עצמי. בלי נדר. והבלי נדר חשוב כאן. וואו, כמה שזה היה לי קשה. אני זוכר ימים שהייתי עובר ליד הגלידריה ופשוט מחזיק את עצמי מלהיכנס. אם היו מצלמות מתעדות את המאורה, הן היו קולטות את ההתלבטות שלי. זה ממש היה פיזי. מין יצר חזק כזה שמזמין אותך להיכנס, ובשנייה האחרונה אתה מתנגד לו ועושה אחורה פני. זה ממש לא פשוט.
מה גם שזה יצריך ממני להתחיל לבשל הרבה יותר. זהו, אין יותר טייק-אווי מהמקום הספציפי שאני אוהב. אבל עם כל הקושי, והיה קושי, השם היה לנגד עיניי תמיד. שיוויתי השם לנגדי תמיד. שמתי במין מוזניים את ההנאה הרגעית של אותה גלידה טעימה, לבין ההנאה הרצופה הרוחנית שהרגשתי באותם חודשים. זה פשוט לא היה שווה את זה. ואז תקף אותי ניסיון. וחד ניסיון. חנוכה הגיע, חג האורות. בית הקפה שמולי התקשט בעץ חג המולד, כשלצידו חנוכיה קטנה וצנועה. פרדוקס מוחלט, לרגע הרגשתי שאני גר בחול. זה נתן לי חשק אז להשקיע בחנוכיה משל עצמי, אבל אז בדיוק אחותי ובעלה קנו לי מתנה חנוכיה מרהיבה עם נרות שמן זית האור. פעם ראשונה שאני מדליק חנוכיה בעצמי. מרגש מאוד. היום מדליקים נר ראשון. חי, חבר שלי, התקשר אליי והציע לי הצעה מעניינת. מסתבר שהפקת התדברות ארגנה אירוע חנוכה במתחם התחנה בתל אביב עם סופגניות טעימות והרצאות מרתקות. כולל כמובן הרב זמיר כהן. ברור שאמרתי כן. אותו היום חזרתי מהעבודה ולא הספקתי לישון צהריים. מי שמכיר אותי יודע שבלי שנץ קטן אני עייף ואי אפשר לדבר איתי. אמרתי לעצמי שאגיע למקום ועשה לי קפה טוב ומעורר. האירוע היה אמור להתחיל ב-8. הגענו חי ואני למקום בשעה 7:30. עוד לא הגיעו הרבה אנשים. היה דוכן ארוך עם מלא מלא ספרים מהידברות. הרגשתי כמו ילד שנכנס לחנות הצעצועים האהובה עליו. היה בופה עם סופגניות בכל הצבעים ושתייה מכל סוג. חוץ מקפה. אוי, לא. אין קפה. הרגשתי לפתע עייף פי 100. פתאום התאווה לקפה השתלטה עליי, והרגשתי שבלי קפה אני לא אעמוד בזה. אני יודע שזה נשמע מוגזם, אבל קפה פלוס שנץ, אלה החולשות שלי. וכשמתרגלים לזה, קשה לוותר. טוב, אמרתי לחי, אנחנו במתחם התחנה. יש פה כל מיני מסעדות ובתי קפה, בוא נשב לקפה. חי אמר שרוב המקומות פתוחים בשבת. ישר נזכרתי באבא שלי שמקים אותו. אבל זכור לי שיש כאן מקום אחד כשר למאדרין. חיפשנו אותו, ואכן היה מקום כזה, אבל הוא היה סגור. בכלל, כל המסעדות והבתי קפה היו סגורים משום מה באותו היום. חוץ מבית קפה אחד. ניגשנו לבר המרכזי. הייתה שם ברמנית שנראתה מאוד עסוקה בהזמנות קודמות. פתאום המארח עבר ואמר לנו שלום. היי, תגיד, אתם פתוחים בשבת? כן, וואנה. וואו, כמה התבאסתי. ואז אמרתי לחי, רגע, ואם ניקח קפה טייק-אווי? אני לא באמת יושב במקום, אני רק לוקח איתי, הקפה בטוח כשר. אך, תראו מה יצר הרע עושה, כמה תחבולות. חי, שלא שומר תורה ומצוות, היה מעין שליח שאמר, אני לא חושב שזה תופס. ואני מחזיר לו, תופס. כאילו באותו הרגע הפכתי לפוסק הדור והתרתי לעצמי הלכה בשמי. ניגשתי למערך ואמרתי לו, תן לי בבקשה שני הפוך קטן לקחת. הוא הקליד את ההזמנה, שילמתי לו. הקבלה בידי, עכשיו נותר רק לחכות. נו, עוד מעט 8 דקות, כמה זמן לוקח להכין קפה? סליחה, מה עם ההזמנה שלנו? המערך אמר לנו שכבר יצא, שיש קצת לחץ. היה נראה שהברמנית עובדת לבד. אחרי כמעט 12 דקות שאנחנו מחכים, הברמנית לפתע שולפת את הבון של ההזמנה שלי וצועקת. מי זה מוטי? אמרתי לה, אני. היי, אני מצטערת שחיכיתם, אבל לצערי נגמרו לנו הכוסות אחת פעמים. מה? אתם רציניים? אין לכם כוסות? אז למה נתתם לנו לחכות 12 דקות סתם? מה זה השירות הגרוע הזה? כמובן זה מה שחשבתי, לא אמרתי את זה בכל רם. אמרתי לחי, מה זה הדבר הזה? ממתי אין לבית קפה כוסות? התעצבנתי כי כבר ממש יכולתי לטעום את טעם הקפה בפה שלי, וזה נלקח ממני. קראתי מיד למערך שיזכה אותי באשראי ומהר. לא הייתה בי סבלנות. התחלנו לחזור לכיוון האירוע כשלפתע ירד לי הסימון. ברגע אחד. אני לא מאמין. נעצרתי פיזית באמצע המתחם. מה קרה? חי שאל אותי. תגיד לי רגע משהו. קרה לך פעם שהלכת לבית קפה ואמרו לך שאין כוסות? לא. יופי, גם לי לא. ואני שותה 3 הפוך כל יום מגיל 16 בערך. נו. מה נו? אתה לא רואה מה קורה פה? רק לפני כמה ימים קיבלתי לעצמי לא לקנות במקומות שפותחים בשבת, והנה עכשיו באתי לקנות כולה קפה, קפה קטן ותמים, והשם לא נתן לי. השם עשה שלא יהיו כוסות כדי שלא יקשל בזה, כדי שיעמוד בהתחייבות שקיבלתי על עצמי. התחלתי לפקוט כמובן. חי לא הבין ואמר לי, אוי נו, זה סתם מקרה. כן. מאז התשובה, כמה אני שומע את המילה הזאת מקרה. אבל לא,
זה לא מקרה. כשהעיניים פקוחות, הכל צלול וברור. לא תמיד באותה שנייה, אבל בפנים ידעתי. ידעתי שהשם עוזר לי פה. הבא להתאר, מסעים בידו. מי שנותן פתח ונכונות להתקדש ולהתקרב להשם, השם כבר עוזר לו. הרגשתי את זה בחוש. תמיד אני אומר שלבד לא הייתי יכול לעשות את השינוי הזה. אין סיכוי. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. הרגשתי אור אוחז בי ואהבה שאין לתאר. התרגשתי. אמרתי לעצמי, וואו, הקדוש ברוך הוא דואג לי, הקטן שבעולם? כן, כן, ככה אנחנו חשובים בעיניו. כמו אמא לשמונה ילדים שתדאג לכל אחד ואחת בנפרד ובשיא תשומת הלב. פה כבר קיבלתי על עצמי לא לאכול או לקנות במקום שפותח בשבת. וברוך השם, מאז אני שומר על זה. וזה העניין, תמיד להתקדם ולקבל על עצמנו עוד. ככל שמקבלים עלינו דברים, ככה הוא מתקרב יותר. ברור לכם שהקפה כבר לא היה נחוץ באותו ערב, כן? הייתי באורות כל כך גבוהים שכבר לא הייתי צריך משהו שיעיר אותי. ככה, במצב מואר, הרגשתי שהתאמתי את עצמי לחג האורות. נכנסנו לאולם. הרב זמיר כהן הגיע ודבריו המתוקים חתמו לי את היום המדהים הזה. חזרתי הביתה בציפייה להדליק את הנר הראשון שלי שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. הוצאתי את החנוכיה למרפסת לפרסום הנס. היא הייתה די בולטת בנוף. הודיתי לקדוש ברוך הוא על המתנה שהוא העניק לי, והרגשתי שעליתי עוד שלב בתהליך התשובה שלי. נשארתי במרפסת עד שהנר יכבה, הכנסתי את החנוכיה הביתה, ונרדמתי תוך שנייה וחצי. ההירדמות הכי מוארת שהייתה לי אי פעם.